רואים שהעולם רועש וגועש. ברוחניות יש רעידות אדמה בכל כדור הארץ. אם זה בעולם, אם זה בתוך הארץ ישראל, בתוך החברה שלנו, בתוך המציאות הפרטית והכללית של עם ישראל, צריך לדעת שככל שמתקרב זמן הגאולה, ואנחנו לא יודעים מתי תהיה הגאולה, אנחנו מקווים, מתפללים שזה יהיה בקרוב וגם ברחמים ובחסדים, אבל אחד מסימנים שמתקרבת הגאולה, העולם רועד. יש איזה סיבות רוחניות עמוקות מאוד לכל הטלטלה הגדולה. הקדוש ברוך הוא מציף הכל החוצה. כאשר שאנחנו רואים שהכל מתחיל להזדעזע, צריך לדעת, הגאולה הולכת ומתקרבת. מה אנחנו צריכים לעשות? כמו שכתוב במשנה, בסוף מסכת סוטה, אין לנו על מי לשען, אלא לבינו שבשמיים. אדרבה, העבודה שלנו זה מכל המאורעות המטלטלים שקורים בכלל ובפרט ובפרטי פרטות, לברוח אל הקדוש ברוך הוא. וצריך לדעת, יש עכשיו גם סייעתא דשמיא מיוחד לברוח אליו. מה זה לברוח אל הקדוש ברוך הוא? איך לקיים את זה הלכה למעשה? לדבר איתו. אם זה בשיחה, כאשר ידבר איש עם רעהו, אם זה בטילים, אם זה בתיקון הכללי, בליקוטי תפילות, שחרית, מנחה ערבית, לדעת, עכשיו העולם עובר טלטלה מאוד גדולה, והצדיקים אומרים, ככל שנתפוס את חבל האמונה, כך אנחנו נתגבר על הכל ונעבור על הכל בלי שום דין, בלי שום צער, בלי שום איסורים. רק הקדוש ברוך הוא רוצה שנצעק אליו ונפנה אליו בכל המציאות הזאת. לכן, ככל שאנחנו רואים שהעולם הולך ויותר רועש וגועש בכל הבחינות, מכל מה שאנחנו רואים, כל מה שקורה, צריך לדעת, הכל לטובה, לטובה גדולה מאוד, כי כל מה שיש בתוך הלב של כולם עכשיו יצא החוצה. הקדוש ברוך הוא שם את זה על השולחן, ויש הבטחה בספר מיכה פרק ז', הפרק מתחיל בכל העקבת הדמשיכה, ואז מה הוא אומר? ואז יריב ריבי עשה משפטי וצדקתי יוציא לאור. הקדוש ברוך הוא רב את הריב שלנו. כל מה שקורה זה לגלות את האמת בעולם. השקר אין לו רגליים, אין לו שום קיום, לא לפחד משום דבר. זה צעקות נשמות ישראל מסכנות, רק להתפלל עליהם שיחזרו בתשובה שלמה, והקדוש ברוך הוא יגל אותנו ברחמים ובחסדים. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.